שימו לב, אנחנו קודם כל נפרק את הדברים ואז להרכיב אותם בחזרה, למרות שהטפט עדיין לא על הדלת. וישאלו אתכם, למה אתה שם את הדברים לפני שאתה שם את הטפט? כדי להיות מקצועי ולדעת מה אני ממקם ואיפה. אם אני לא מיקמתי את הסוגר עליון כמו שצריך, כי הסוגר עליון שלי הוא שונה, יושב על 2, אז זה לא יישב כמו שצריך. אני לא שמתי את הסוגר הזה, שזה ישן, אני מעיף אותו, זה לא אותם חורים, אני צריך להסתיר אותם ולשים חדש, ושימו לב את ההבדל, אני צריך למקם אותו קודם כל פה, לראות שזה עובד, ורק אחרי זה, רק אחרי שזה עובד, אני יכול לפרק חזרה ולשים את הטפט. ויש לי כבר חורים מראש, שימו לב. בנוסף לזה, יש לנו מנעול כספת. מנעול כספת פשוט באים עם מברגה, מוציאים החוצה. פה, שימו לב, זה חשוב מאוד. כשאתם מגיעים ללקוחות, לפני שאתם מפרקים הכל, תעברו עם הלקוח. תראו שהכל תקין, תראו שאין תקלה, תראו שאין איזה סטייה קטנה, שיכולה לקחת לכם המון זמן. אז תמחרו את זה ללקוח לפני, למכור לו תקינות של הדלת, למכור לו צילינדר, למכור לו מנגנון. אולי זה עוד שנייה נשחק ולא תוכל לפתוח את הדלת. אתם מוכרים לו גם ביטחון. הביטחון שלכם זה למכור לו את הביטחון שלו. אז אם זה הביטחון שלו שהוא לא ייתקע עם מנגנון ישן, אז תציעו לו בבקשה. שימו לב. אז ברגע שאני בודק שהכל תקין, אוקיי? מפתח לראות שהכל מסתובב, בוא נכניס. שימו לב, כבר לא נותן לי. אוקיי? דבר ראשון. דבר שני, הלשונית בחוץ. היא לא יכולה להתערק, שימו לב, הדלת לא נטרקת. אוקיי? תקלה שנייה. אני צריך לקחת על זה כסף. בנוסף, הידית גם לא מסתובב. אוקיי? זה חלק מזה, צריך לראות איך המנגנון עובד, מה אני יכול להציע לו, בכלל שיש לי משהו להציע לו. לראות שהסוגר העליון עובד, לראות שהמנעול כספת עובד, 1, 2, מסתובב, יוצא החוצה, חלק. אם פה הכל בסדר, אני מתחייב בתכלית החיוב להחזיר לזה חזרה כמו שזה. אז החלק השני, זה לראות שהעינית נסגרת ונפתחת כמו שצריך. שימו לב, הכל חדש, עינית חדשה, אני פותח אותה. אני רוצה לראות שהכל נכנס, תקין, מתברק כמו שצריך. לפעמים יש מקרים, העינית היא יותר גדולה מאחור, כי זה דלת ישנה והעיניות היום הן גדולות יותר. אז כדי למנוע מהטעות שאני צריך עכשיו לעשות פה חור יותר גדול ולפגוע בטפט, אני בא ומונע את הטעות הזאת לפני. וזה כל מהות הקורס, למנוע טעויות, למנוע שטויות שאתם צריכים לא לעשות אותם כדי לבזבז המון זמן. שימו לב, צדקתי, לא נכנס. יפה, מה אנחנו עושים? בואו נראה.